בואו איתי ליום בחיי כמשפיענית רשת. טוב, לא כל יום שלי נראה ככה, אבל היום הזמנתי להשקה של רדפיין, שזה בעצם מותג טיפוח לשיער שאני הולכת לעבוד איתו בתקופה הקרובה. הם חדשים בארץ, אבל יש למוצרים שלהם תרכובות מדהימות. המוצרים שלהם ללא מלחים, ללא פרבנים ומתאימים לכל סוגי השיער. הפורמולות שנמצאות בתוך המוצרים נלקחו בהשראה מפורמולות של מספרות, שזה נחשב למוצרים מאוד איכותיים. ובינינו, אם תסתכלו באתר, המחירים שלהם מתאימים לכל כיס. וכאן אילי הצטרפה אלינו. אני מסוסה. וגם לה שמתי את המסכה ללא שטיפה שיש לה ריח נדיר והיא כמו בוסם לשיער. היה לנו בהשקה גם שייקים ויוגורטים שפשוט שמו בתוך המכסים של המוצרים, שלדעתי זה רעיון מגניב ברמות. אכלנו, רקדנו, נהנינו, שמענו קצת על המותג מטעם אנשי הצוות והמנהלים, ואחרי זה הביאו לנו הופעת אורח שלא ציפינו לה, אז תסתכלו לכאן. בסוף האירוע קיבלנו מתנות, ולפני שהסרטון נגמר אני רוצה לספר לכם שעד היום ה-11/6 בחצות יש הנחה 1+1 על כל האתר עם קוד קופון עוד סייל. אני משאירה לכם קישור בביו. אני באמת התחלתי להשתמש במוצרים האלה 1.5 שבועות לפני שעבדתי איתם, עם הסדרה הכחולה שאני מראה לכם ממש עכשיו, והם מדהימים, משקמים את השיער. אז מה שנשאר לכם זה להיכנס לאתר, לבחור את מה שמתאים לסוג שיער שלכם ופשוט ליהנות. אוהבת המון ונתראה בסרטונים הבאים.